לי קוראים צביקה. אני אדם של מכלאות. אני חופר, בוני, מהנדס. בעיקר חופר במכלאות ומוצא אלוהים. אני מנגל. יש לה הרבה כסף. אוקיי, אני סך הכל די בסדר. ואני יוסי! העוזר של צביקי! יש לי מאוד מרץ, ולכן אני עוזר לו! אם אתה רוצה באמת לעזור לי, אז תביא לי כף. אמיתית. לא כמו פעם שעברה. בבקשה! מטאטי. זה מטאטי! מה אני אעשה עם זה? איך אני אחפור? אבל אני חזקות. אני אראה לך. לא. מבין? בסדר. אתה יכול לעוף מפה. אני קצת חולה, מצטער. מצאתי יהלום. נדיר במיוחד. אחד במינו. לא נראה כמותו. שעון תופעות גדולה. אני יכול לקנות איתו מכלאות, בתים, ערים, ארצות. אני הולך להיות מיליונר. זה מה שיפתור לי את הבעיה בחיים. אני אהיה יותר טוב מביל גייטס. כן. אוקיי, אני כבר מגיעה. אני קצת מסדר פה משהו בעניינים. אתה יודע, מכירות. אז... כן, שוב. חי, סרט, מה זה אמור להדיפקט הזה? צ'או. אל תפגע בי, איזה כך את היהלום. תודה לערבי. עוזר יוסי! בוא לכאן מהר! כבר שעה, יש לי כמה עיכובים. מצטער. מה אני אעשה בהם? קח לי את האושר. איזה אושר? אתה אושר. לקחו לי את היהלום הנדיר. איזה יהלום נדיר? שמצאתי. וואלה. אז אני אדגן לך עשיר. לא! הם לקחו לי ועכשיו הם לא, אני לא עשיר דיביל. בקיצור, תביא לי טלפון. דבר. הנה שם נראה לי יש טלפון. לא זה מה שהיה את הטלפון, זה לגו. זה טלפון כשר. פיפ. זה רב-קו. תחבר. משטרה? כן. תקפו אותי שודדים. אני נמצא ברחוב השודדים 3. ירו עליי הרבה אש. מה זה אתה אומר? ירו עליי אש. טוב, אנחנו כבר נשלח לך יחידות. רגע, נראה זה. אוי, לא ידע מה פגע בו. ותעיף את הדבר המטופש הזה. טוב. אמרת משטרה, לא כבאות! אמרת אש, קיבלת
בסדר, אתה יכול ללכת. אז אתה אומר. כסף לבית גן אש. איפה אש? לא הבאת פה כלום. טיפול נמרץ, לא אכפת לי איך קוראים לזה. אוקיי, כמה כסף אני צריך לשלם לך? היי! לבריאות. 7,000. 7,000 מה? דולר. קח את זה! 7,000 דולר. אני הולך לחדר שלי קצת לרגע. אני מגניח. בתחנות הכבאות. בוס! אני הבוס הגדול והעשיר ביותר. אתה לא דבר הרווחתי. מה הרווחת? $1,000,000. וואו. 7,000 דולר. אני צריך לשלם לך משכורת, נכון? נכון. קח את זה. מטבע. שקל אחד. אתה יודע לשבת לי $1,000,000. אני $1,000,000. אוף מגן! אני מניח את זה. אוסף המטבע. יש לו הרבה כסף, מה אני אעשה איתו? אולי אני לפני עוד איזה כבאית אחת. היא תעזור לי עוד. עסקים. אני הרי איש הכבאות הגדול. ולא הפרחח הזה שחשב שיש אש פה. אופס, אני צריך לשירותים שנייה. One second. תודה שאמרתי לשאול צער. לא שום. איזה עובד דיבילי. אבל איזה. בסדר, תיקח. אני אקח את זה. תבטלו לי את הכבאות. פושט רגל. סוף. ההמשך יבוא בפרק הבא.